יש בארכיאולוגיה תיארוך מקסימליסטי, מינימליסטי, דעות שונות. גם עם ראשית האלף בית יש את אותם ויכוחים. האתר המרכזי למחקר הוא סראבית אל חדם. זה אתר של מכרות טורקיז בסיני. יש שם מקדש מצרי לחתחור, יש שם המכרות, ובמכרות האלה אספו טורקיז. שם נתגלו כ-40-50 כתובות כנעניות קדומות כאלה, מאוד מאוד פיקטוגרפיות. ומה התאריך של סראבית אל חדם? אז פעם הדעות נעו בין 117 ל-115 לפני הספירה. בשנים האחרונות נהיה עוד יותר קיצוני. חוקרת בשם אורלי גודווסר אומרת שזה 119 לפני הספירה. ראשית האלף בית. ובן איזס אומר לא, זה רק במאה ה-14 לפני הספירה. יש לך פה 500 שנה הבדל בין הגישה הכי הקדומה לגישה הכי צעירה.